נשים מכות בטיו פעם, אני מיכל, זוכרים שהסרטון מתיחה הקודם שלי היה די נפילה? אז ניסיתי למתוח את חבר שלי, אבל גם הוא לא קנה את זה. ואז עלה לי רעיון גאוני בראש, למתוח את אחת החברות שלי מהצבא, שהיא עולה חדשה מארגנטינה, אז שירים בעברית היא לא כזה מכירה. תתכוננו, למה הבחורה הזאת קורעת מצחוק? שוב מתעוררת לעוד יום ראשון. אימוג'י מגלגל עיניים, סימן שאלה, סימן שאלה. התלבטות בשיאה, לעבוד או לישון. אימוג'י חושב. לישון 100% יפלו, תודה. אולי אקח את עצמי בידיים. מה יש לך? סימן שאלה. כי זה מה שכולם רוצים. את בדיכאון? אימוג'י של אקדח, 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 אקדח. הכל בסדר, סיימתי לעבוד. סבבה, אז תלכי לישון. עכשיו מעכשיו אין לי כוח לאור. ככה זה החיים, תסתדרי פלוטודה. אני עובדת גם 10 שעות, לילה, בוקר, צהריים, כל הזמן. מה לעשות? עוד שיגונות של אנשים משוגעים. נכון? הישראלים משוגעים. אני מצאתי כמה, לא מאמינה. יש להם משהו במוח. אותה כל אני שורדת גם לבד. כל הכבוד לך, לאט לאט, פוטה. מתי התחלת? אולי קצת מבולגנת, כי אין לי אף אחד. תכירי אנשים, לאט לאט, הכל יהיה בסדר. אין לי אף אחד. איפה אין לך אף אחד? בעבודה? אין לי אף אחד, אין לי אף אחד שיגיד. הכל בסדר, תשכחי מזה כמו תמיד. טוב, לכי לפסיכיאטרי. אימוג'י צוחק, אימוג'י צוחק, אימוג'י צוחק. נעבור את הכל, נבנה לנו בית. מה? סתם אין לך מה לעשות, נכון? תצא גם חופשה, נצא שוב לשייט. ביי, מיכל. אימוג'י כדור, אימוג'י כדור, אימוג'י כדור, אימוג'י מזרק, אימוג'י סיגריה, אימוג'י סיגריה. כדי שלא תתבלבלו, אני נגד סמים ואישון, פשוט היא חשבה שהתחרפנתי או שעבר עליי משהו. אבל היא לא יודעת את הסוד הקטן שלנו. נקי משפחה כמו שצריך. אימוג'י צוחק, אימוג'י צוחק, אימוג'י צוחק, וואו, תנסו להגיד את זה כמה שיותר מהר. הכל כדי להיות מאושרים. אני מתה, את לא מיכל, בטוחה. יום שלישי, פגשתי את קרין. ומה? מי זה קרין? טוב, ביי פלוטודה. רגע, שנינה, עבדתי עלייך עם המילים לשיר הזה. את עומדת להופיע ביוטיוב. פוטה. פלוטודה. בקיצור, שנינה, תקירו מוצ'ו. מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי.